מבוא לארדואינו עם ליביו. פינים וחיישנים אנלוגיים חלק ב'. בשיעור זה שהוא שיעור המשך לחלק א', נכיר הפעם את פיני הפלט האנלוגיים שעובדים בפורמט של PWM, Pulse Width Modulation, וכמו כן נכתוב קוד אשר מפעיל פינים אלה בפורמט של פלט. תזכורת, איך נראים הפינים של הפלט. הפינים של הפלט מסומנים במילה PWM על פני הלוחות של הארדואינו. זו דוגמה לארדואינו דואה שאנחנו רואים כאן פינים של PWM, ולכן בדואה אפשר להשתמש בפינים 2 עד 13, הפינים הדיגיטליים 2 עד 13, במתכונת של פלט אנלוגי PWM. בארדואינו אונו הסימון לפינים של PWM הוא על ידי טילדה, מין גל כזה קטן ליד מספר הפין. אתם יכולים לראות כאן בצילום שפינים 3, 5, 6, 9, 10 ו-11 מסומנים עם טילדה, ורק הם יכולים לשמש בארדואינו אונו כדי לעבוד במתכונת של PWM שיוסבר בהמשך. פקודת הכתיבה לפינים אנלוגיים היא Analog Write, מספר הפין ו-value. מספר הפין הוא פין דיגיטלי שתומך ב-PWM. לפי הלוח שבו אנחנו משתמשים, צריך להיצמד לדפי ההוראות של אותו לוח ולשים שם רק שם של פין שתומך ב-PWM. ה-value, ועליו נסביר בהמשך, הוא ערך מ-0 עד 255 שבעצם מייצג מתח של 0 עד VCC. כלומר, אם נכתוב לשם 0 זה ייצג מתח 0, אם נכתוב 255 זה ייצג מתח של 5 וולט באונו ו3.3 וולט בדואה. עכשיו ננסה להסביר איך פין דיגיטלי שיודע להוציא רק 1 ו-0 יכול לייצר מתח אנלוגי שהוא כל מתח בין 0 ל-VCC. בואו נסתכל על דוגמה של פין דיגיטלי שמתנדנד כל הזמן בין 0 ל-VCC. כלומר, בין 0 ל-5 וולט באונו, או 0 ו-3.3 וולט בדואה. שימו לב שהפין הזה נמצא חצי מהזמן במצב של היי, במצב של 1 לוגי, או 5 וולט באונו, וחצי מהזמן ב-0 וולט. על גל כזה אנחנו קוראים לו גל עם 50% דיוטי סייקל, כיוון שמתוך זמן המחזור הגל נמצא ב-50% מהזמן ב-on, ולכן דיוטי סייקל 50%. אפשר לשנות את משך הזמן שהגל נמצא במצב on לכל מיני מצבים אחרים. לדוגמה, אם בגל האמצעי הגל נמצא 75% מהזמן במצב on ו-25% במצב off, כלומר ב-0, הרי שלגל הזה יש דיוטי סייקל של 75%. הגל התחתון נמצא 25% מהזמן ב-on ו-75% מהזמן ב-off, ולכן הדיוטי סייקל שלו הוא 25%. שיטת ה-Pulse Width Modulation מאפשרת בעצם על ידי פקודת תוכנה לשנות את הדיוטי סייקל של הגל. שימו לב לציור שמולנו. בצד שמאל אנחנו רואים כל מיני אפשרויות של דיוטי סייקל שונה. בצד ימין אנחנו מתרגמים את זה למתח ממוצע שהוא כאילו שקול למתח אנלוגי. למעשה, אם עושים איזשהו ממוצע בזמן על הגל שעולה ויורד בין 5 וולט ל-0 וולט, הרי שאנחנו מקבלים איזשהו מתח ממוצע שאפשר להתייחס אליו כמתח אנלוגי במרכאות. בואו נסתכל על כמה דוגמאות. אם אני כותב את הפקודה Analog Write 0, כלומר הערך שדיברנו עליו קודם הוא 0, הרי שהכוונה היא ל-0 דיוטי סייקל שמתורגם בעצם למתח אנלוגי של 0 וולט. אם אני מסתכל על הדוגמה הקיצונית התחתית, שאני רושם את הערך המקסימלי, Analog Write 255,
הרי שפה ה-duty cycle יהיה 100%, כלומר, הגל יהיה כל הזמן ב5 וולט, ולכן המתח הממוצע הוא 5 וולט. נסתכל על מקרה ביניים, שאנחנו כותבים ערך שהוא בדיוק האמצע בין 0 ל-255, נרשום 127, ואז ה-duty cycle יהיה 50, ומבחינת ממוצע אנלוגי זה יהיה 2.5 וולט. בצורה דומה, אם נכתוב 64 כפרמטר באנלוג רייט, הרי שזה ממופה ל-duty cycle של 25%, שפירושו רבע מתוך 5 וולט, שזה בערך 1.25. 75% duty cycle, אנחנו צריכים לכתוב 191, שזה 3/4 מ-255, ואז נקבל duty cycle של 75%, ששקול למתח של 3.75 וולט. בואו נראה קוד לדוגמה שלוקח הלכה למעשה את השימוש בפינים האנלוגיים בפורמט של פלט, ומפעיל את מנגנון ה-PWM. בואו נסתכל על שורות 4 עד 7. יש שם סטאפ שבעצם מגדירים פין שקראנו לו ב-define PWM פין, זה פין 3 שבאונו מוגדר כפין PWM ולכן מותר לנו להשתמש בו. מגדירים אותו כאוטפוט, אנחנו רוצים שזה יהיה פין פלט. מה עושה הלופ? שזה המיין שלנו, שורות 9 עד 14. בעצם אנחנו קוראים איזשהו קלט בפין אנלוגי. מי ששכח איך קוראים פין אנלוגי, ראוי שיחזור על סרטון של חלק א', ואז אנחנו מתרגמים את הערך שקיבלנו ב-A-in, שזה בעצם התרגום הדיגיטלי של הפין האנלוגי. להזכירכם, זה מספר בין 0 ל-1023. אנחנו רוצים להמיר אותו לתחום של פלט. התחום של הפלט כזכור הוא 0 עד 255. לכן, כדי לעבור מ-0 עד 1023 לתחום של 0 עד 255, אנחנו צריכים לחלק ב-4. לכן, שימו לב לפקודה בשורה 13, Analog Write, לפין שהגדרנו כ-PWM, פין מספר 3, פסיק, הערך שנכתוב אליו הוא A-in חלקי 4. כלומר, למעשה, אם קיבלנו ערך גבוה באנלוג ריד, אנחנו נרצה להוציא ערך גבוה באנלוג רייט. בעצם מה שהתוכנית הזאת עושה, היא מקבלת קלט אנלוגי ומוציאה אותו החוצה כפין אנלוגי, בדיוק אותו ערך שהיא קראה. אנחנו נראה תכף בסימולציה איך זה מתבטא בצורת PWM, וגם נחבר מכשיר נוסף שיאפשר לנו לראות את המתח האנלוגי השקול. המכשיר הנוסף הזה נקרא פלוק או מד מתח. עכשיו נראה סימולציה בטינקרקד, כלי חינמי אונליין שמאפשר לעשות סימולציות ארדואינו, חומרה פלוס תוכנה. למעשה, מה שמחובר פה בקלט של הארדואינו לפין A0 מחוברת הרגל האמצעית של פוטנציומטר. הפוטנציומטר בעצם משמש כמחלק מתח, ולכן הוא יכול ליצור מתח כרצוננו על פני רגל A0 בהתאם לסיבוב של הפוטנציומטר שאני אדגים מיד. רוצה לעשות חזרה על פוטנציומטר, מוזמן לקרוא על כך חומר בנושא. בצד של הפלט שימו לב שפין 3 מחובר, יוצא ממנו PWM, והוא מחובר לשני מכשירים. מכשיר אחד הוא המכשיר העליון פה שנקרא סקופ, שהוא מסוגל להציג גלים שמתנדנדים בציר הזמן, שיש בהם שינוי במתח כתלות בזמן. ותכף נראה את זה מיושם ברמת ה-PWM. המכשיר השני נקרא רב מודד, שמסוגל להציג מתח אנלוגי שקול, שזה בעצם תרגום ל-DC, למתח ישר של ה-PWM. וכאן נוכל להדגים בדיוק את הפעולה שדיברנו עם פקודת הכתיבה לפינים אנלוגיים.
הקוד, שימו לב לקוד, הוא בדיוק הקוד שהראינו בשקף הקודם. בואו נתחיל להפעיל את המנגנון, שימו לב שכרגע הפוטנציומטר נמצא במצב השמאלי ביותר, ולכן אנחנו רואים מתח אנלוגי 0, ו-PWM עם 0 duty cycle. כאשר אני לאט לאט מסובב את החוגה, אני מנסה להגיע במידת האפשר, אנסה לדייק ככל האפשר, פחות או יותר ל-2.5 וולט, שזה פחות או יותר חצי מה-VCC. בקירוב, אתם רואים שבקירוב ה-PWM, ה-duty cycle, הוא כ-50%. אם אני אסובב את החוגה עד הסוף ימינה, אני אראה במתח האנלוגי 5 וולט, וב-PWM, בסקופ שלמעלה, אני רואה duty cycle של 100%, כלומר הגל נמצא כל הזמן ב5 וולט. סיכום שיעור. הדרך הטובה ביותר לסכם את נושא הפינים האנלוגיים היא לעבור על הפקודות האנלוגיות. פקודת קלט, in value שווה analog read A1. הפרמטר מציין את שם פין הקלט, שימו לב שפיני הקלט מתחילים באות A, A0, A1 וכו'. בתור פרמטר פה אפשר לרשום A1, אפשר גם לרשום 1, הספרייה תדע לזהות שמדובר על פין קלט A1. ה-in value הוא הערך המתקבל מקריאת פין אנלוגי אחרי שהמרנו אותו על ידי A2D לערך דיגיטלי בין 0 ל-1023. אם אנחנו רוצים לתרגם לוולטים, אנחנו נשתמש בנוסחה שדיברנו בחלק א'. זאת היא הנוסחה. בואו ניקח דוגמה מספרית, נגיד שקיבלנו ב-in value את הערך 49, הרי שאם נחלק אותו ל-1023 ונכפול ב-VCC של האונו 5 וולט, נקבל שהדבר שקול ל-0.238 וולט. לגבי פיני הפלט, אנחנו משתמשים בפקודה analog write, פין נאמבר מייצג פין דיגיטלי שתומך ב-PWM, אנחנו יכולים לזהות אותם על פי כיתוב PWM או סימן של טילדה, סימון של גל שצמוד למספר הפין. רק בפינים האלה אפשר להשתמש למטרת PWM. ה-out value הוא בעצם הערך שאנחנו רוצים לדחוף החוצה. אנחנו לא רושמים את הערך הזה בוולטים, אלא במספר מ-0 עד 255 שמייצג מתח של 0 עד VCC, 5 וולט עבור האונו, 3.3 וולט עבור הדואה, והכנתי פה איזה נוסחת עזר שאתם יכולים להשתמש בה. אם אני רוצה לדחוף ערך מסוים בוולטים, נאמר את הערך שקיבלתי בנוסחה הקודמת, 0.238 וולט, אני רוצה להוציא החוצה, אז אני מחלק את המספר הזה ב-VCC, ב5 וולט, כופל ב-255, ואז אני אקבל את ה-out value שאני צריך לשים בפקודה analog write. זה יוצא בקירוב 12, לכן אם אני ארשום analog write עם מספר פין כלשהו, ואני אכתוב שם את ה-out value 12, הרי שאותו פין יוציא החוצה גל בפורמט של PWM ששקול למתח אנלוגי של 0.238 וולט.